זה מאוד קסם לי התחום הזה, לראות את הלפני ואחרי, והתוצאות מדהימות. איילת קפטה, תושבת קיסריה, היא רופאת שיניים מזה 12 שנים, שעשתה הסבה לפני 3 שנים לרפואה האסתטית. רופאים כירורגיים פלסטיים מתנגדים לעיסוק של רופאי השיניים בתחום זה, וביניהם גם דוקטור רוני מוסקונה. בוטוקס מחייב ידע מאוד מאוד מדויק, זה לא גם שהולכים לאיזה רופא שיניים, שבין שאר הסתימות שהוא עושה בפה, הוא עושה גם בוטוקס, זה לא זה. זה בוטוקס זה פעולה מורכבת, שצריך להכיר טוב טוב את האנטומיה של שרירי הפנים, לדעת בדיוק מה עושה כל תקירה של החומר, לדעת כמה יחידות לשים בכל מקום, זה פשוט אומנות שלמה. תמיד שואלים אותי לקוחות, מה הקשר בין רופא שיניים להזרקות בכלל בתחום האסתטיקה? זה ברור, אנחנו כל הזמן מזריקים בתחום הפנים, הצוואר, אנחנו יודעים על הגולגולת, על העצמות, על השרירים, על העצבים, כל המימיקה של תנועתיות השרירים. המקום העיקרי שאנחנו כרגע מטפלים זה מבט הכעס בין הגבות. ההזרקה באזור בין הגבות היא בעל 5 נקודות. בוטוקס הוא חלבון, רעלן, שהשימוש בו לטיפולים אסתטיים התגלה על ידי רופאים אשר טיפלו בחולי תסמונת טורט כדי לגרום לו לרפיון בשרירי העיניים. ופשוט הזריקו לו בצידי העיניים. הוא חזר אחרי שבועיים, הוא אמר שהוא קיבל מראה צעיר, כל הכמטוטים נעלמו, וככה התגלה בוטוקס עבור רפואה אסתטית. לא רואים תוצאות מיידיות בבוטוקס, אלא 3 ימים אחרי ההזרקה. תוצאה מושלמת זה אחרי שבועיים, ועל פי הוראות יצרן זה נשמר בין 3-4 חודשים, חצי שנה זה המקסימום. מפני החשש לנפילת שרירים, לא ניתן להזריק את הבוטוקס בפנים מהאפאפיים התחתונות ועד לצוואר ולמחשוף. ציילרונית זה חומצה טבעית, ומשתמשים באותם אזורים שבוטוקס לא יכול לעזור לנו, באזורים של כמטוטים שקיימים מהאפאפ התחתון, שקיות מתחת לעיניים, כאויות, בדרך כלל ניפוח של הלחיים, מי שאין לו עצמות או קרתה איזושהי נפילה של השרירים, אזור שבין זווית האף לזווית הפה, שפתיים שעושים לסת שאיננה שלמה, אפשר לתת לה, במקום לעבור ניתוח כירורגי, לשים סיליקון, אפשר להזריק חומצה הילרונת. שאלנו את דוקטור איילת קפטה, אם הזרקות דורשות טיפול חוזר, מדוע שלא נעדיף ניתוח פלסטי? ויש סיכונים בכלל בניתוח, קודם כל הרדמה כללית. הסיכון בהרדמה כללית זה לא להתעורר מהרדמה כללית. זה נושא אחד. דבר שני, המחובים שקיימים אחרי ניתוח פלסטי. דבר שלישי, זה שמירה אחרי ניתוח פלסטי בפנים. עשיתי בכל הפנים. עשיתי באזור העיניים, במצח, בשפתיים. היה לי כאות מחוסר שינה מתחת לעיניים, ולא חשבתי שאפשר לעשות משהו. והילד עשה לי גם טיפול מתחת לעיניים, שהכאות נעלמה לי. את תרגישי מעין כבדות באזור בין הגבות. כביכול כאילו קיבלת מיגרנה קשה מאוד. לא להיבהל מזה, אם מאוד כואב אפשר לקחת כדור נגד כאבים. תוצאה סופית עשי, זה בעוד שבועיים. בבוטוקס משתמשים לטיפול בהזעות יתר, כמו גם לכאבי מיגרנות, להתכווצויות שרירים ולמצמוצי יתר בשרירי הפנים. לא מתבייש להגיד שפשוט זרקתי לעצמי בוטוקס באזור הרקות, על מנת שהמיגרנות האלה ייפסקו ואני אפסיק ליטול כדורים נוגדי כאבי ראש, וזה אכן עזר לי. בסוף אפריל השנה יצאה הנחיה של משרד הבריאות האוסרת על רופאי השיניים לעסוק בהזרקות שונות בתחום האסתטיקה של הפנים. רופאי השיניים מאיימים בפנייה לבגץ. עד לסיום הדיון בנושא, משרד הבריאות הודיע כי לא יבצע פעולות אכיפה ומשמעת כלפי רופאי השיניים.
מה שרופא שיניים עושה בוטוקס, שזה בכלל לא בתחום שלו, בכלל לא בידע שלו, לא מתקרב אפילו לדברים שהוא למד בהתמחות שלו. אז כמו שאני לא נכנס לתחומים שלהם, אני חושב שהם צריכים לכבד את התחומים האחרים. דווקא בגלל זה שיש בתוך זה כסף, אז זה סימן שמתחילים, שמותר להם לבצע את זה? לא. בכירים שנעים לבוטוקס הם בין 1,800, 3,500 באזור תל אביב, רמת אביב. ככל שמצפינים הדרימים, המחיר יורד. חומצה הילרונית, משום מה, זה חומר הרבה יותר יקר, גם ללקוח, גם לרופא. פרופסור ארנון אפק, ראש מנהל הרפואה במשרד הבריאות, אמר, מדיניות המשרד היא להגביל כל בעל מקצוע רפואי לתחום התמחותו בלבד, ולא רק בתחום האסתטי. קיבלתי המון תגובות, לא שאנשים ידעו שעברתי, כשהם אמרו לי שהפנים שלי מוארות, אז אמרתי שעשיתי טיפול של בוטוקס. אנשים אמרו לי, מה, לא רואים, לא צריך לראות. קורסי הבוטוקס לרופאי השיניים מושכים בינתיים עד שתהיה הכרעה בנידון.